יש לו, אין פה איסור להיות בהר. אין פה איסור להיות בהר. יש לך איסור? פה יש איסור? אין פה איסור להיות בהר. אין פה, זה לא צו איזה. תשמע משהו, אתה הרבצת לו סתם. אתה הרבצת לו. לא, למה אתה מרביץ לו? בסדר, אבל למה אתה מרביץ לו? חבל. למה אתה מרביץ לי? רציתי, כולם מצלמים אותך. צפון, אתה יכול להגיע אליי בבקשה? למה אתה מרביץ אותי? למה אתה מרביץ לו? או לפחות לשלוח לי כוח, אתה משאיר אותי פה לבד איתם? עזוב אותי, לא רציתי לקפוץ. לא רציתי לקפוץ, עזוב אותי. עזוב אותי. הוא מרביץ לי סתם. הוא לא יודע. לא נכנסתי. לא ניסיתי לקפוץ. למה? זה לא שטח צבאי סגור. אבל זה לא שטח צבאי סגור. אתה באת לסיים את השכל? אני הייתי שם. למה אתה מדבר לאחר? למה? יש גדר.